תסריט לקראת הבחירות. בעוד שבועיים יהיו בחירות בישראל. אני יכול די להבטיח לכם שנתניהו יישאר ראש ממשלה. מדוע? מה נפשך? אם הוא יקבל מספיק מנדטים, אז יהיה ראש ממשלה בתור ממשלה נציבה, ממשלה חדשה. ולא, אז ודאי שלא יהיה לו רק מתנגדים ראויים. יהיה ממשלת המעבר עוד הפעם עד הבחירות החמישיות. כמו שכבר ראינו, יש כלל ששלושה פעמים זה חזקה, יש כבר רביעיות, יהיה גם חמישיות כנראה. לא אומר, אני בטוח שזה ככה יקרה. זה חוכמתו של הרב יוסף חיים זוננפלד, הרבה של ירושלים החרדית. כשמישהו דיבר על בן יהודה שעשה את העברית, אמר להם, לא אמות כי אחיה. לא אמות כי אחיה. לא, מלא לא, לא יצא כלום. היינו צריכים לעשות לשון הקודש, אז לא היה בעברית לעולם. רבותיי, לחיים זה יסייה. לא, לא זה מוות. תסתכלו מה שקורה. אני הייתי שותף במידת מה, כשהקימו את הנחל החרדי, באו המתנגדים, אמרו לא, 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 שאלנו אותם מה האלטרנטיבה. לא הצליחו לעשות שום אלטרנטיבה. ממילא זה יצא לפועל. כל עשייה בעד יש לה כוח. כשאדם אומר רק לא, לא, ולא נותן עשייה, לא מצליח שום דבר. הנה, תראו מה שקרה לדגנץ. היה לו 36 מנדטים. רקו אותו כמעט לכלבים, עכשיו לספק אם יבוא את אחוז החסימה. למה? מלא, לא, לא יצא כלום. לכן אני בטוח שנתניהו יישאר ראש ממשלה, או ראש ממשלה אמיתי, או ראש ממשלת מעבר. כי מלא, לא, לא יצא כלום. אלא מה? צריכים תמיד לעשות בעד. לעשות כן, כמו שרבי שמחה זו ולימד אותנו. לא אמות כי אחי, חיים זה עשייה, לעצור. לכן חשוב מאוד, גם כן אנחנו נכשלנו כמו שרבי שמחה זו נתן, אז הוא היה בעד עשייה, לא עשינו מספיק. לא עשינו עברית, לא עשינו לשון הקודש, קיבלנו עברית. לא הקמנו את מדינת המשיח, קיבלנו מדינת ישראל. ככה זה צריך לדעת שכל דבר שמלא לא לא יצא כתום. כל ה... תנועות של נגד, לא, זה לא יצירה. גם לכן אני אומר, ניקח לנו שעוס כן מה שיקרה בבחירות עוד שבועיים. מלא יצא כתוב, אנחנו צריכים ללמוד, כן, כן, לעשות הרבה דברים, מה שצריך לעשות, לעשות מדינה של תורה, להקים את ממשלת הקדוש ברוך הוא על האדמות. אם אנחנו נעבוד בעד, בעד, רק לצעוק לא, לא, לציונות וכל הדברים האלה לא יצא מזה הרבה. אלא רוצים לעשות, ליצור. בנינו ישיבות, יצא מזה משהו. כשהיינו בעד עולם התורה ובנינו את עולם התורה, עם ישראל בנה את עולם התורה, נהיה. עשייה כן, מלא לא יצא כלום.